אותם שם על התנאים, והאמת שכמו שאמרתי לאורך כל הדרך, אני סיכמתי לזה. ניסה, ניסה וכמעט שפוטה, ובמה שחרור, זה לא חובר לא למכבי ולא להפועל. היום פעם ראשונה נאכפתי שם עבודה עם מכבי, אין הסכמות לגבי התנאים. תגיד, יש פערים גדולים או פערים מניסיונך העשיר שניתנים לגישור? אני כל המילות פערים לא אוהב, כי גם פערים גדולים אם רוצים נסגרים וגם פערים קטנים. אז איך היית מגדיר את זה? הייתי מגדיר שכרגע אין הבנות. כל אחד יש לו את הרצונות שלו שזה טבעו של מסע ומתן. אבל אל תגיד. לא היו סיכומים קודמים כמו שחלק מהאנשים הציגו. היה בסך הכל רצון של מכבי לראות אותי שזה גם קיים היום. זה מה שקורה גם היום. רגע, אבל היו פגישות מוקדמות בינך לבין אנשי מכבי, אז היה איזשהו כיווני והיה דרך. היה פגישה מוקדמת בבית עם ג'ורדי ועם אוסקר, הם פגישת היכרות שישבו עם השחקן, דיברו איתו כדורגל, לא כבר לא מדבר גם על כסף. ועכשיו הגיע הזמן המסע המתן על הכסף, וזה לא צלח בשלב זה כל הסיכומים הקודמים, כל אשר צריך מועד איגנו היקר, הם לא נכונים פשוט. אז אני רוצה לשאול אותך, תשמע, גם כשאתה הולך לקנות בית, המוכר והקונה, כל אחד אומר מספר, אבל בסופו של דבר מגיעים להבנה. הרצון של שני הצדדים הוא להתחתן? אני אעשה את זה יותר מסודר. זה שמצאת רצח תרן זה בטוח. זה שערן אמר את זה שמה שמעניין אותו כרגע לשחק כדורגל, ועוד פעם, בכוונה לא חיברנו את זה אף פעם לא למכבי ולא להפועל. כי ערן באמת רק רוצה לשחק כדורגל.